מדע בשלוש דקות. כמה מדע כבר אפשר להכניס בשלוש דקות? מסתבר שלא מעט. אפשר להסביר קונספט, מושג, תופעה, ואפילו נושא כללי ממבט הציפור. אני רוצה להציג לכם תחרויות שבהן אנחנו מוגבלים לשלוש דקות, אבל אפשר להגיד בהם הרבה מאוד. תכירו את FameLab ו-Poetry Slam. נתחיל מתחרות שבאמת מיועדת רק לנושאים מדעיים. FameLab. תחרות FameLab היא תחרות בינלאומית, מתקיימת כל שנה בפסטיבל המדע בצ'לטהאם, אנגליה. בתחרות יש כללים מאוד פשוטים. יש מתחרים מכל העולם שמגיעים אחרי תחרויות ארציות, ומציגים במשך 3 דקות את המחקר שלהם לקהל מגוון. מחקר בנושאים מדעיים, ולרוב הם סטודנטים בעלי תואר שני ומעלה, והם מדברים על המחקר שלהם. אבל למשתתפים אסור לעשות שימוש בעזרים. אין מצגות, לוחות וכדומה, אלא אם כן במקרה הם נמצאים בכיס שלהם. המתחרים נשפטים לפי 3 ה-C's: Clarity, Coherence וכריזמה. כלומר, 3 דקות שלנו צריכות להיות ברורות, עם היגיון פנימי, סטייל סיפור ומוצגות בצורה סוחפת וכריזמטית. אז איך עושים את זה? בוחרים נושא מדעי שמעניין אתכם, ויכול לעניין אחרים, או הציגו את המחקר שלכם, כמובן שלא צריך להציג את כולו, אלא פן מסוים בו שאולי מתקשר למשהו אקטואלי למשל. כתבו טקסט לא קצרצר ולא ארוך מדי, 300 עד 360 מילים. ספרו סיפור, ככה יהיה למאזינים והשופטים שלכם יותר קל לעקוב וגם לכם יותר קל לזכור. אם יש לכם אפשרות, נסו לחבר בין הפתיחה שלכם והסיום כדי לארוז את הסיפור באריזה יפה עם מסקנה, מוסר השכל או take home message. כדי לעשות את כל זה, השתמשו בכלים ספרותיים כמו מטאפורות, דימויים ואנלוגיות כדי לצייר תמונה בדמיונם של השומעים. שמרו על פשטות. אני יודעת שזה קשה, אבל לפעמים צריך לבחור זווית אחת או פן אחד במחקר ואותו להסביר, או לתת מבט מלמעלה על התחום, הנושא והמשמעויות שלו בעיקר לקהל שלנו. באנגלית משתמשים בראשי התיבות של KISS, Keep it simple. ובמקרה הזה אי אפשר להתחמק, חייבים להתאמן. כמה פעמים עד שהתוכן ברור ומהודק, ועוד כמה פעמים כדי לזכור את רצף האירועים, ואז עוד כמה פעמים, כי זאת בכל זאת תחרות ויש לנו רק 3 דקות. חייבים לוודא שאנחנו עומדים במסגרת הזמנים. בהצלחה. תחרות Poetry Slam היא תחרות של spoken word, ז'אנר אומנותי הידוע בעברית כשירה מדוברת או התחת שירה. אלו טקסטים שנכתבים לביצוע בימתי ומוגשים לקהל בצורה שתעורר רגש. יש בה אלמנט חזק מאוד של פרפורמנס, בדרך בה מגישים את הטקסט, והטקסט יכול להיות מכל תחום או נושא שחשקה נפשכם בו. Poetry Slam היא דרך לגעת בנושא או להעלות מודעות לסיטואציה או תחום בצורה שונה, מעניינת, מסקרנת, ביקורתית או אפילו משעשעת. גם אם הנושא שבחרתם הוא כבד, הפורמט של Poetry Slam לא מתחמק מנושאים קשים ומורכבים, אלא להפך, מנסה להיכנס לתוכם ולייצר תגובה אצל הקהל שלנו. גם פה, כל משתתף ומשתתפת מוגבלים ל3 דקות של פרפורמנס. במהלכן, הם יופיעו עם טקסט מקורי וללא שימוש בעזרים חיצוניים. את הדרמה והעניין תצטרכו לעשות בעזרת המילים, הקול ושפת הגוף שלכם. איך כדאי להתחיל את התהליך של כתיבת Poetry Slam? דבר ראשון, הכירו את השטח. צפו בכמה סרטוני Poetry Slam. יש כאלה הרבה ביוטיוב ובכל שפה שתרצו. בחרו נושא מדעי שמעניין, מסקרן, מתסכל, מעצבן או מצחיק אתכם. בקיצור, מעורר רגש אצלכם. כתבו את כל המחשבות שלכם, הרעיונות, הרגשות שעולים לכם, ונסו לבחור את הסיפור שתרצו לספר. עברו על הטקסט שכתבתם, נסו אותו, ערכו, עזיזו, הוסיפו, שחקו איתו עד שנראה לכם שהגעתם לתוצר טוב. נסו אותו על חבריכם, על משפחה,
קבלו פידבק וערכו מחדש בעקבות המשוב. אל תשכחו את הדרמה. במקרה הזה, לא רק בתוכן, אלא גם בהצגה. מתי לעצור? מתי להחיש את קצב הדיבור? ומתי להאט אותו כדי לתת למילים לחלחל? וכשיש לכם את הבסיס הזה, התאמנו. התאמנו על הטקסט, על ההגשה, על העמידה וההופעה. בין אם בחרתם להתנסות בפיימלאב או בפואטרי סלאם, עשו שימוש בכלים שנגענו בהם בקורס. ציירו תמונה בדמיונם של המאזינים. חישבו על הרלוונטיות של המידע שלכם לקהל ואיך אפשר לגרום להם להזדהות, להבין ולהפנים את המסר שלכם בצורה טובה יותר. ולסיום, עוררו רגש והתרגשות. המדע מספק לנו הזדמנות, רגעים של התפעמות מול כל העולם, סקרנות, ספקנות ושאלות תם. אז אל תהיו אחד מהעדר, חילקו את המידע שלכם ועוררו את כל היתר. בהצלחה.